בשידור הזה אנחנו נפתח בראיון עם המחבל המשוחרר מוחמד מסעד. שלום לך. שלום, שלום. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מגבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה ויכול להציל חיים בשעת חירום. פנו עוד היום לזכויות ובדקו זכאותכם. תשמע, לפני זמן קצר ענת העורכת שלנו שלחה לי הקלטה ששלחת לה בשבוע שעבר וביקשת בעצם את הראיון הזה. השורה שלך הייתה לאותם גורמים בדרג הביטחוני מדיני שאומרים בואו נפתח את המחסומים ונקלוט מחדש פועלים מיהודה ושומרון. אתה אומר לא ולא. אמרת הרבה דברים, אבל נימוק אחד עליו אני רוצה להרחיב איתך את הדיבור. אמרת שהמחבלים שנמצאים ברשות הפלסטינית כרגע רעבים ללחם, נאלצים לפרוץ לבתים ולגנוב דברים מהתושבים, ואוטוטו האוכלוסייה המקומית קמה עליהם ונגדם כדי למנוע את הדבר הזה. תתאר רגע את התמונות. כן, המצב ברחוב הפלסטיני הוא קריסה מוחלטת. כי ההנהגה הפלסטינית השתדלה למשך כל הזמן מאז קיומה לכבוש את הדעה הפלסטינית, האמת שהם האנשים שהם רוצים לחיות, רוצים לעבוד, רוצים להתפרנס. האנשים האלו אחרי שהם נהיו רעבים יותר מ8 חודשים, במיוחד את הפועלים, ולא נשכח את החקלאים ואת הסוחרים שעובדים עם הצד הישראלי, ואת כל בעלי העסקים המשותפים, הישראלים הערבים ביחד, את הכל שם קרס לגמרי, ואת האנשים מצאו את עצמם שאין להם לא מדינה ולא רשות ולא שלטון ולא אפילו ארגון שישמור אותם וישמור את הזכויות שלהם ויבוא לקראתם ויעמוד איתם לצד שלהם בזמן המצוקות. כן. היה להם רשות שמאז שהיא קמה רק גונבים את התקציבים ומעבירים את הכספים לחברות של הילדים שלהם ומשאירים את האוכלוסייה ללא חינוך, זה הכי חשוב, וללא שום חסכונות וללא שום תשתיות עתידיות. אז מוחמד, אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה. האוכלוסייה הפלסטינית, כן. אתה מתאר מצב שבו בעצם יש את הרשות הפלסטינית, יש המון ארגונים שזורקים מיליארדים על הרשות הפלסטינית. אין, נגמר, כל מישהו מהבמה הישראלית, כל איש תקשורת, או איש פוליטיקה או איש ביטחון, מודיע במפה הישראלית שיש רשות פלסטינית, לצערי הרב. אני אומר לו, אתה לא צודק, אתה לא מדבר נכון, אין רשות פלסטינית, יש כמה גנבים שהם רועדים פחד עכשיו מהאוכלוסייה הרעיבה, מהאוכלוסייה שהיא ידעה שהבעיה שלנו הוא לא ישראל, הבעיה שלנו הם המנהיגים שלנו שרוצים להרוג ישראלים ורוצים לזרוק יהודים בים ורוצים לשחרר את יפו, והם לא משחררים את התקציבים שלהם. כן, לפני שבועיים הייתה ישיבה מאוד סוערת באבו דאבי, בהשתתפות דיפלומטים בכירים מארצות הברית, מאיחוד האמירויות ומהרשות הפלסטינית, והנציג האמירתי צרח על כולם שם ואמר הרשות הפלסטינית, כמו שאתה אומר, כפות, אין לה שום לגיטימציה, אבל הוא אמר מי שצריך להחליף את אבו מאזן. אם אתה רוצה שאני אתאר לך את המצב מבפנים, מאנשים שישבו בשולחן. רגע, אבל אני רוצה, תן לי רק לסיים את השאלה. המנהיגים הערבים ירקו בפרצוף של מחמוד עבאס. המנהיגים הערבים ירקו בפרצוף של מחמוד עבאס, וזרקו נעליים על הפרצוף של חסין שייח. אמרו להם אתם גנבים, אמרו להם אתם שגרמתם למצב הזה, אמרו להם אתם ששילמתם לחמאס ולכוחות הרדואן. זה משהו היה בתוך השולחן ההוא שם.
יפה, ואז אמר המנהיג האמירתי את הדבר הבא, ואני רוצה לשמוע מה דעתך עליו, ומה אתה חושב על מה שאני צריך לחשוב על זה כישראלי. הוא אמר, העתיד של הפלסטינים זה מוחמד דחלן. מבחינתי עוד מחבל. מה אתה אומר על זה? עוד גנב ועוד מושחת ועוד מהנדס לכל מה שקרה בדרום. עוד אחד ממהנדסי 7 באוקטובר, מוחמד דחלן, הוא השותף של מרואן אל-ברגותי. מוחמד דחלן הוא השותף של מוחמד דייף. כל הכספים שלהם ביחד, כל התוכניות של מוחמד דחלן ומוחמד דייף ביחד, ומישהו אומר אחרת, הוא דוחף את בני ישראל להמוות. מספיק שקר. אז עכשיו אמרת שהוא מחבל, דחלן הוא גם מושחת או רק מחבל? אין פלסטיני אחד שהוא לא מושחת. אם מצאתי פלסטיני אחד שהוא לא מושחת, לא הייתי מסתער שאני הייתי פלסטיני. פלסטיני אחד, אם אתם מביאים לפלסטיני אחד שהוא לא מושחת, אני מוציא לכם תיקים שלו מאז סבא רבא שלו עד הנכדים שלו. יפה. עכשיו לסיום אני רוצה לשאול אותך, דיברת גם כן בהקלטה ששלחת לענת על אינתיפאדה נגד הרשות הפלסטינית. מתי זה קורה שנוכל לכוון את השעון? הולך להיות בכל רגע, כי האנשים רעבים, ולא הישראלים מישהו ירעב אותם, והישראלים לוקחים על עצמם תפקיד לשמור את הרשות הפלסטינית. תפסיקו לשמור את הכושלים מהמדינת ישראל. אנשים מהרשות הפלסטינית מושחתים וטרוריסטים ירעבו את האוכלוסייה הפלסטינית. תנו לאוכלוסייה הפלסטינית להוציא הנהגה חדשה שתעמיד את האנשים האלו לדין. תנו לי 1000 אינתיפאדות שיפרצו. מה אכפת לכם? אתם לא אשמים והאינתיפאדות לא נגדכם. כל מישהו מכוון את המחבלים נגדכם, הם הרשות הפלסטינית, הם מוחמד דחלן שאתם רוצים לעשות אותו מנהיג, הם מרואן אל-ברגותי ועבדאללה אל-ברגותי ואחמד סלאמי, האוכלוסייה והכנופיה של מוחמד דחלן שאתם רוצים להביא אותו מנהיג. אתם רוצים להביא אנשים שיהרגו אתכם. תפסיקו לקשול, תפסיקו, בבקשה, יש לכם ילדים, בבקשה, קשרנו, אנחנו האוכלוסייה כאן שגרים במדינה שלכם, קשרנו את העתיד של הילדים שלנו עם העתיד של הילדים שלכם. לא רוצים שהילדים שלנו ימותו בעתיד עם הילדים שלכם בגלל התוכניות הכושלות. אסור לעשות שום הקלות להפלסטינים. צריכים לחפש הנהגה ערבית אסלאמית ולמחוק את השם הזה פלסטין מכל ההיסטוריה. אין דבר כזה שנקרא לו פלסטין. כאן יש מדינת ירושלים, כאן יש ממלכת ישראל. מישהו רוצה ומישהו רוצה שיעוף, שילך לעזאזל. כן. טוב, מוחמד, ממש לפני סיום, יש לנו פה באולפן איתנו אורח, אולי שמעת את השם שלו, אריאל דנינו הצטרף אלינו. שלום אריאל. שלום. אתה מכיר, מוחמד, אתה יודע מי זה אריאל? אתם מכירים? בטח פעם רבנו וזרקנו אחד על השני אבנים. זרקנו אחד על השני אבנים, טוב. אריאל עכשיו השתחרר מ8 חודשים במעצר לא חוקי של השב"כ, ואנחנו כאן כדי לשמוע את הסיפור שלו, אז לפני סיום אתה רוצה לאחל לו משהו, מוחמד? תהיו תמיד הכי קדושים, שאללה ישמור אתכם, כי אתם העוגן ששומר את מדינת ישראל. אתם האנשים הקדושים, אתם שמשחזרים את ההיסטוריה ומשחזרים את ההיסטוריה של המכבים ושל החשמונאים שטהרו את הר הבית, שהולך להיות טהור ולקום מחדש בזמן שלנו בעזרת השם. בעזרת השם. תהיו קדושים. כן, מוחמד מסא, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מקבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה ויכול להציל חיים בשעת חירום. פנו עוד היום לזכויות ובדקו זכאותכם.